שטותיות. מילים לקריאה ראשונה. כתבה ריקי זקן. אגס טס לחלל. בננה עפה לסל. גמל אמר חבל. דג אחר אננס. הדס שתה על פנס. וב תלה ענן. זחל חלץ נעל. חסה שרה לסלט. טווס עמד על האף. יד שאגה על קד. קד קפץ ביער. למה שאלה כמה. מחק בלה דג. נחש ענד טבעת. סבא שר לקרחת. עגלה שטה לים. פנס פגש פר. צב רקד על הספה. קטר ישב על אננס. רעשן קפץ לסלט. שפן אף על גל.
תמר גרר הר.